שלום, דני בן יצחק מאתר benigorman.tv נמצא כאן. אנחנו ממשיכים בשאלה האחרונה במבחן מספר 2, שאלה מספר 5. השאלה היא כזו. עכשיו, אלה שאלות שאני אישית אוהב לבחור כי הן בעיות קיצון. אני שם לב, אני רואה כאן מינימלי. נתוני הפונקציה f של x שווה ל-e בחזקת 2 פחות חצי x בריבוע. מעגלים שמרכזם במעגל ראשית הצירים נפגשים עם גרף הפונקציה f של x כמתואר בציור. אוקיי. א', מבין כל הרדיוסים של מעגלים אלה מצא את הרדיוס המינימלי. טוב, אז מה שאני אעשה זה יהיה כזה דבר. אנחנו נתחיל להסביר בדיוק מה אנחנו עושים לאט לאט, ונשים לב שהבעיה כאן היא כזו שלא חייבים לבדוק הכל. אנחנו רואים שביחס לציר y הכל כאן סימטרי. כדאי לנצל את העניין הזה. אז אני אסביר את העניין הזה מכיוון, יותר נכון בעברית, מכיוון שהפונקציה f של x היא פונקציה זוגית, כשאני אומר זוגית, הכוונה שאם היינו מוציבים מינוס x, זה בדיוק כמו f של x, אם תשימו לב, בגלל הריבוע. אם אני מציב פה מינוס x, אז מינוס x בריבוע הופך להיות בדיוק אותה פונקציה. והמעגל הקנוני סימטרי ביחס לציר y. מספיק לבדוק את התחום x גדול שווה 0. אוקיי, אני מדגיש גם את השווה, למרות שיש כאלו שמתעלמים מהנקודה 0, אני חושב שהיא נקודה מאוד חשובה, וכדאי שמכאן והלאה לבדוק מה קורה כאן. אז בואו נראה, קודם כל הרדיוסים. אנחנו יודעים שמשוואת המעגל הקנוני היא, משוואת המעגל הקנוני היא x בריבוע ועוד y בריבוע שווה ל-r בריבוע. ולכן, אם נסמן נקודה כללית, נניח פוינט זה יהיה p, אפשר לקרוא לזה a או כל דבר אחר, x פסיק e בחזקת 2 פחות 0.5x בריבוע על הפונקציה. אז נוכל להציב אותה במשוואת המעגל כדי לבטא קשר לנקודת החיתוך. נניח שככה הייתי מנסה את זה. נקודת החיתוך לנקודה או נקודות אפילו. לנקודה או נקודות החיתוך של הפונקציה עם המעגל. אז בואו נראה את x אני משאיר כאן כמו שהוא, x בריבוע, ועוד נכתוב בתוך סוגריים e בחזקת 2 פחות חצי x בריבוע,
וכל זה אמור להיות לי בריבוע שווה ל-4 ריבוע. אז אני מקבל כאן x בריבוע ועוד e בחזקת, חוקי חזקות אנחנו כופלים כאן, אז יהיה 4 פחות x בריבוע שווה ל-4 ריבוע. עכשיו שימו לב שאנחנו מחפשים רדיוס מינימלי. אני אכתוב לצורכי נוחות, או שמטעמי נוחות, אמצא מתי ריבוע הרדיוס מינימלי. שימו לב, מתי ריבוע הרדיוס מינימלי. בסוגריים, ריבוע הרדיוס והרדיוס מקבלים לא נשתמש במילה מקבלים, ריבוע הרדיוס והרדיוס הם בעלי נקודות קיצון דומות בתחום הנ"ל. כלומר, ערכי ה-x זהים. בסדר? בגלל זה רשמתי דומות. כן, ברור שבעצם ה-y לא אותו דבר, אבל אפשר לעשות את זה מטעמי נוחות. כמובן שאם אני אעשה כאן שורש, אני אקבל ביטוי שהוא גם כן לא מסובך. אנחנו יודעים איך לעשות את הדבר הזה. מי שרוצה יכול לעשות כאן שורש של הכל, לגזור, המונה יצא לכם בדיוק אותו דבר כמו מה שאנחנו עכשיו נגזור. אז נראה מה הייתה לנו הפונקציה, היא הייתה f של x, אז נלך ל-g של x. g של x יוגדר כ-4 ריבוע, ואז את זה אני אגזור. נגזרת של x בריבוע זה 2x, הנגזרת פה אני בדרך כלל גוזר קודם כל את הנגזרת הפנימית, אני אכתוב פה מינוס 2x, כפול אני אעתיק את ה-e, וזה יוצא לנו 2x סוגריים 1 פחות e בחזקת 4 פחות x בריבוע. אוקיי, את זה טכנית אני אמור להשוות ל-0. עכשיו מה שאנחנו מקבלים זה כזה דבר. כאן אני מוציא חץ וגם מכאן אני אוציא חץ. אני יודע שנקודת קיצון אחת חשודה היא x שווה ל-0. והנקודה כאן זה יהיה לי 1 שווה ל-e בחזקת 4 פחות x בריבוע. אני יודע ש-e בחזקת 0 נותן לי 1. אז אני אכתוב ש-4 פחות x בריבוע שווה ל-0. ומכאן אני יודע ש-x בעצם שווה לפלוס או מינוס 2. בתחום שלנו אנחנו יודעים שמספיק לבדוק את x שווה 2 כמובן. אז יש לנו כאן את הנקודה 0 שהיא נקודה חשודה לקיצון, וכאן יש לנו עוד נקודה שהיא חשודה לקיצון. עכשיו נותר להוכיח מה סוג הקיצון. כמובן שיש לכם כמה דרכים לחשב, אם אתם רוצים אולי כדאי להתאמן קצת על טבלה כאן, למרות שמי שמכיר אני לא חובב את הטבלות האלה, לא מחבב יותר נכון בעברית. אני רושם את הנקודת קצה 0 שהתקבלה כאן, ואני אכתוב את 2, ויש לנו כאן את זה ככה.
אז כאן אני צריך x ביניהם, וכאן x גדול יותר. אז אני יודע שכאן הנגזרת שלי התאפסה, ואני יודע שכאן הנגזרת שלי התאפסה, ונותר לי בעצם לקבוע מה קורה ביניהם. אז אני יודע ש-g tag של 1 נניח, יהיה שווה ל-2 כפול 1 אני משאיר את 2, ואז זה 1 פחות, e בחזקת 3. עכשיו אני יודע ש-e בחזקת 3 הוא ביטוי שהוא בטוח יותר גדול מ-8, אז זה יוצא לי מספר שלילי, אני אכתוב כאן מינוס, אני יודע שזה כמובן תחום ירידה, אז אני אכתוב לכם גם כאן תחום ירידה, ומיד אני יכול לדעת שבקצה יש לי סוג כלשהו של מקסימום, אולי הוא לא מקסימום מוחלט כמובן, אבל הוא מקסימום מקומי, ויש לנו את g tag של נניח 3. אז 2 כפול 3 זה 6, 1 פחות, e בחזקת מינוס 32. אוקיי, אז e בחזקת מינוס 32 הוא ביטוי שקטן מ-1, אז יש לנו כאן ביטוי חיובי, ואז אני יודע שזה עלייה. מבין כל הרדיוסים של המעגלים האלה, מצא את הרדיוס המינימלי. אז קודם כל בואו נראה, הרדיוס זה הביטוי הזה, וגילינו נסתכל, הרדיוס שלנו שווה לשורש של x בריבוע, ועוד e בחזקת 4 פחות x בריבוע. אז הרדיוס המינימלי הוא שווה בעצם לשורש של 4 ועוד e בחזקת 0, שזה בעצם שורש של 5. אוקיי, אני מקווה שכאן הכל ברור, השתדלתי באמת לא לרוץ עם הדבר הזה, ולהראות לכם איך עושים את הסעיף הזה כמו שצריך. בואו נראה את סעיף ב', העתק למחברתך את גרף הפונקציה f של x, ואוסף לשרטוט סקיצה של המעגל שאת רדיוסו מצאת בסעיף א'. אוקיי, אז בואו ננסה קודם כל, נכין דף חדש ונקי. אוקיי, אז מה שעשיתי קודם כל, העתקתי לכאן את הפונקציה ומחקתי, השארתי לכם את הטשטוש. בדרך כלל אני רוצה להציע לכם עצה, גם אם זה במחברת אפשר להכניס את הטופס מתחת למחברת, אפילו את הספר, אתם יכולים להסתכל דרך הדפדפת שלכם ולסמן יפה את הציור, ויהיה לכם סקיצה יפה למי שמתחיל להסתבך עם הדבר הזה. מה שנותר לנו למצוא עכשיו זה את הנקודה. אנחנו יודעים בעצם שהייתה לנו נקודה שהיא x שווה 2, טוב, x שווה ל-2, ונתרחק. אז מה שאני יודע, כש-x שווה 2, זה שאפשר לחשב את הפונקציה שלנו, שהיא הייתה f של x, נכתוב f של 2, בואו נראה, להזכיר לכם, זה יהיה 2 פחות חצי של x בריבוע. אז יהיה e בחזקת 2 פחות 0.5 כפול 2 בריבוע, נכתוב 2 בריבוע. אז יוצא לי בעצם e בחזקת 0. אז אני יודע שהנקודה שלנו, ה-p שאמרתי קודם, זה בעצם 2.1. זה 2.1, אני אניח שזה פה בערך. אוקיי, עכשיו איך לצייר את זה, זה שאלת השאלות. צריך לשים לב קודם כל שאם אנחנו מציירים את זה על משבצות, אז זה קצת יותר נוח, אבל תזכרו שהרדיוס הוא שורש של 5. אז קודם כל אני רואה שכאן אני שמה נקודה, ואז הנקודה הסימטרית היא כמובן בדיוק כאן, ואני יודע שבעצם שורש של 5, קצת לא שמרתי על קנה מידה בין 2 ל-1, אבל פחות או יותר אני אעשה את זה כזה דבר.
אוקיי, לי נראה שהמעגל הזה הוא די טוב. העתק למחברתך את הגרף, העתקנו, ואוסף לסרטוט סקיצה של המעגל שאת רדיוסו מצאת בסעיף א'. אוקיי, אז אני אכתוב רק שהנקודה הזאת זה 2.1, וזה בעצם המרכז. המעגל הזה הוא בעצם x בריבוע ועוד y בריבוע שווה ל-5. מקווה שלא התבלבלתי. כן, r מינימום יצא שורש 5, אז r בריבוע זה כמובן 5. אז זה משוואת המעגל. כדאי לציין את זה כדי שהכל כאן יהיה ברור, כי תזכרו שהסקיצה היא לא הכי מדויקת. בואו נראה הלאה. סעיף ג'. סעיף ג' אומר לי, לגרף הפונקציה f של x ולמעגל בעל הרדיוס המינימלי, יש נקודה אחת משותפת ברביע הראשון. אוקיי, תיק לכם את זה גם. הראה שהמשיק לגרף הפונקציה f של x בנקודה זו, משיק גם למעגל בעל הרדיוס המינימלי בנקודה זו. טוב, אז בואו נראה, תכננתי להעתיק, אולי יש כאן מקום אני אעתיק לכם. אז בואו נראה, אם יש לי בעצם משיק, ואנחנו רוצים להראות שהוא משותף, נראה לכם על איזה נקודה מדובר, על נקודה 2.1, צריך להראות שהמשיק כאן, הוא בעצם משיק משותף. אוקיי? נוציא לכם כאן חץ, המשיק. עכשיו מה שנעשה זה יהיה כזה דבר, בואו נמצא קודם כל את המשיק, את השיפוע יותר נכון, לפי הפונקציה שלנו. נכתוב תחילה, אמצא את שיפוע המשיק, בעזרת נגזרת הפונקציה. עכשיו אמרנו ש-f של x זה בעצם e בחזקת 2 מינוס חצי של x בריבוע, והנגזרת זה בעצם נגזרת פנימית, זה יצא לי מינוס x כפול אותה פונקציה. ואם אני אציב פה בעצם את 2, אז אני מקבל f tag של 2 שווה ל מינוס 2 כפול e בחזקת 0, שזה בעצם מינוס 2. שיפוע משיק. כעת אחשב את שיפוע המשיק למעגל בנקודה 2.1, וזאת בעזרת המשפט רדיוס מאונח למשיק בנקודת ההשקה. והתנאי לניצבות. אני קורא לזה תנאי לניצבות, הכוונה ששיפוע אחד כפול שיפוע שני, כשהם מאונחים, זה אמור להיות שווה למינוס 1. אז בואו נראה, יש לנו קודם כל שיפוע של הרדיוס. אני יודע שיש לי נקודה 2.1, אז אני אומר 1 פחות 0 חלקי 2 פחות 0.
זה יוצא לי חצי, ומכאן נובע שהשיפוע של המשיק זה בעצם הופכי נגדי, מינוס 2. אז מה שאני יודע כאן זה כזה דבר, קיבלנו שיפועים זהים לנקודת השקה זהה, ולכן ברור שמדובר באותו משיק. באותו משיק, כלומר הוא משותף. הוא משיק משותף. זהו, אז הראינו את זה וככה מספיק לראות. אני מקווה שקלטתם את כל הנושא הזה. זה היה המבחן השני שלי. אני מקווה שעזרתי לכם להבין את הנושא הזה. אני יודע שקצת קשה לראות את הדברים האלה כמו שהם. אני מקווה שכל דבר שאתם לא מבינים אתם מרגישים בנוח לשלוח לנו בתגובות. גם העליתי לשם את המספר שלי, אתם מוזמנים לשלוח לי בוואטסאפ או כל דבר אחר. שאלות שיש לכם, המטרה שלנו היא לעזור לכם להבין כל מבחן שיש כאן, לצבור ניסיון בשאלות האלה. אתם מוזמנים להיכנס באמת לאתר benigorn.tv. אם אהבתם תלחצו על לייק, תשתפו לחברים, ואנחנו נשמח לשמוע מכם בהמשך אם אתם תירשמו גם לאתר. שיהיה לכם בהצלחה בהמשך הבחינות. להתראות.